מנישמה? אני דוד שמג'י, קוסם הבית של הפרימו מיוזיק אלעד, ואנחנו נמצאים כאן במועדון הילדים של הפרימו מיוזיק. אז עכשיו, אחרי כל הבלגן של פורים שהיה פה, אחרי כל המסיבות והתחפושות ועניינים והופעות ומטורף היה, אחרי כל הבלגן של פורים, סוף סוף הגיע הזמן לעשות את הדבר הכי חשוב בחג פורים, לפתוח את המשלוחי מנות. משלוחי מנות, אני ממש אוהב, אני... מה זה? תנו לי את הכל. אני שונא אוזני המן. זה החלק האהוב עליי במשלוח מנות, זה המטבעות שוקולד האלה. כל כך אוהב שוקולד, כל כך אוהב שוקולד, כל כך אוהב שאי אפשר לאכול רק אחת. והסוכריות טופי האלה, אני גם לא כל כך אוהב, כי בתכלס, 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 הסוכריות טופי האלה, אין שם יותר מדי חוץ מסוכר. והסוכריות האלה, אני אוהב רק את הירוקות, רק את הירוקות. אני כל פעם מנסה, אני זוכר לו, כשהייתי קטן הייתי מנסה לסגור את העיניים ולנסות להוציא סוכריה ירוקה מבלי להסתכל, לנסות להוציא סוכריה ש... רגע, רגע. מבלי להסתכל, להוציא סוכריה ירוקה. אני דוד שמג'י, קוסם הבית של הפרימו מיוזיק באילת, ואנחנו מזמינים אתכם לכאן, לפרימו מיוזיק, לחגוג כל חג שהוא, גם פורים, אולי שנה הבאה, פסח יהיה עוד מעט, אולי איזה חג אישי שלכם, יום נישואים, או יום גירושים, מה שבא לכם, תבואו לכאן לחגוג איתנו, תעשו לייק ושאר לסרטון הזה אם אהבתם אותו. אני דוד שמג'יק, חג שמח.